רכשתי גור לפני כ4 חודשים במולי חיות בראשון לציון, ואני רוצה להודות על השירות המופלא, על היחס האישי והחם, וגם כשנתקלנו בטעויות ובבעיות של הורים מתחילים לגורה מדהימה, גילינו שיש לנו אוזן קשבת, ואנחנו הגענו דרך פרסום באינטרנט של מולי חיות, ואתה יודע, אנחנו תמיד אומרים, כן, זה מבוים, זה לא מבוים, זה אמיתי, כי אנחנו הגענו לפה בגלל הפרסום הזה, ואני מגיע לפה מהרצליה לקנות מפה את כל הדברים וכל האוכל וכל מה שקשור מסביב לחיה, לכלבה המדהימה, ואני באמת ממליץ בחום לכל מי שמעוניין בכלב לבוא למולי חיות ובאמת ליהנות משירות אדיב, מקצועי ויושר, זה מה שהכי חשוב.